ברשות מוריי ורבותיי, קהל קדוש, השם עליכם תחיו, אור יחמים ושנות חיים, אפילו הם יוסיפו לך. השיעור הזה לרפואת יוסף ונתן בן איריס ועמנואל בן אושרת, ותוך כל שאר חולי ישראל, אל נערפן עליהם. אנחנו שנה של גשמי ברכה, וברוך השם, אנחנו שגרים בצפון, רואים את הכינרת לאט לאט מתמלאת, כל טיפה שמתווספת שמה, מוסיף לנו שמחה בלב. לא רק לנו, אני יודע, לכולם. ושמחת בכל הטוב, ושנתן לך השם אלוקיך ולוותיך, אתה והלוי והגר אשר בקרבך. אדם צריך לשמוח בטוב של השם, ולהבין שאנחנו נמצאים ממש ב... תקופה של הארת פנים, שלא רק אנחנו רואים אותה, גם אומות העולם, כמו שאנחנו אומרים בלמנצח, ארץ נתנה יבולה, יברכנו אלוהים אלוהינו, יברכנו אלוהים ויראו אותו כל עושי ארץ. שכשעם ישראל זוכה לברכה, אז גם אומות העולם רואים ויראים מהקדוש ברוך הוא. מבינים שזאת ברכת השם, במיוחד שלפני 100 שנה זו הייתה הארץ הכי שוממה בעולם. רבע מתושביה חלו בקדחת, ועכשיו ברכה, הנה, אתמול הגיע לישראל ראש ממשלת ברזיל, זאיר בולסונרו, המדינה החמישית בגודלה בעולם. מדינה ענקית, שמיום שהוא נבחר, הוא כל הזמן מדבר ואומר, אני חייב ללכת ללמוד מהישראלים, איך הם הפכו ארץ שממה לגן עדן. ממש כמו שקראנו בהפטרה של פרשת יחזקאל, של פרשת פרה, של בספר יחזקאל, והארץ הנשמה תהיה כגן עדן, והגויים יבואו ויגידו, איך יכול להיות דבר כזה? ארץ כל כך שוממה, נהייתה כל כך מבורכת, אומר הנביא יחזקאל, זה מה שיפעים את אומות העולם, כך גם אומר דוד המלך, ארץ נתנה יבולה, יברכנו אלוהינו, יברכנו אלוהים, ויראו אותו כל אפסי ארץ. כל אפסי ארץ יבואו ויראו ויראו. וזה מה שאנחנו זוכים לראות בימינו. זאת אומרת, הברכה שאנחנו רואים, זה לא רק הברכה של הגשם, זה גם הברכה שהאומות רואים ו... מבינים שזה שפע גם של חוכמה שהשם משפיע עלינו, וגם של ברכה בכל תחום. והנה עכשיו גם האומות מכירים ברמת הגולן, תודה רבה באמת, אנחנו מכבדים מאוד, כי זה כן, כמו שהפסוקים אומרים, וראו גויים צדקך ולא וכל מלאכים כבודך, איך אומר רש"י בתחילת ספר בראשית, שלא יגידו לסתים אתם, כבשתם ארץ שבעה עממים. הקדוש ברוך הוא שברא את העולם כולו, וברא את עם ישראל וברא את ארץ ישראל, כך אומר רש"י הראשון, נתן לכם אותה, ואתם לא לסתים. אז הנה עוד אומה בעולם מכירה שאנחנו לא לסתים. שמענו שיש עוד כמה אומות ברוך השם הכירו בזמן האחרון. כל אומה כזאת זה... עוד חותמת על מה שרשי אמר, שאומות העולם לאט לאט מכירים, עוד מעט תראו יכירו גם ביהודה ושומרון, בכל מקום. אנחנו יודעים, וראו גויים צדקך וכל מלאכים כבודך. לא יאמרו לכם יותר מילות גנאי, ליסטים וכו'. אנחנו לא ליסטים. מי שליסטים, אנחנו יודעים מהם. אנחנו נמצאים ממש מתקרבים לפסח. פסח זה חג גם של הגאולה שהייתה, גם של הגאולה שתהיה. ובאמת פסח זה לא רק פסח, יש כל יום אנחנו מזכירים יציאת מצרים. מישהו זוכר כמה פעמים אנחנו מזכירים בתפילה יציאת מצרים? שחרית וערבית. אז אני אזכיר לכם. אנחנו מזכירים שתיים שהם ארבע. מה זאת אומרת שתיים שהם ארבע? יש שני מקומות שבהם מזכירים יציאת מצרים בתפילת שחרית,
אחד בשירת הים ואחד בברכה אחרונה של תפילת ברכות קריאת שמע. זה שתיים, לא אמרתי שהם ארבע, כי באמת גם בסוף קריאת שמע, בסוף פרשת ויומר, אנחנו מזכירים, אני השם אלוקיכם אשר הוצאתי אתכם ארץ מצרים, להיות לכם אלוקים, ומיד אחר כך אנחנו מזכירים את הברכה האחרונה, שכולה עוסקת, במה היא עוסקת? מלכנו ומלך אבותינו, גואלנו וגואל אבותינו. מה שהיה במצרים ימשיך להיות. מדברים על יציאת מצרים בהקשר של מה שאתה לומד מזה. דע לך, כמו שאני השם לוקחים מה שעושה אתכם ארץ מצרים, כך אני אוציא אתכם תמיד. לעד ולעולמי עולמים. זה אותו דבר, לא עשיתי פעם אחת, גאלתי אתכם מאז, אין גאלתי אתכם אחרית כראשית. להיות לכם אלוקים. זאת אומרת, אנחנו זוכרים את יציאת מצרים בברכה האחרונה של קריאת שמע, כדי להזכיר לנו שהשם איתנו כמו שהיה. בפרשת ציצית אנחנו מזכירים את יציאת מצרים, לומר שתכלית יציאת מצרים שהשם יהיה לנו לאלוקים, ואיתם קדושים להשם ותקדשתם. אז אנחנו גם כן, זה הלכה למעשה לדעת לנו. וגם בשירת הים, למה אנחנו מזכירים? מזכירים את זה בשירת הים בשביל התכלית שלה. שאנחנו אומרים השם ימלוך עולם ועד. שהקדוש ברוך הוא יהיה מלך על כל הארץ, ביום הוא יהיה השם אחד ושמו אחד, כי להשם המלוכה הוא משול בגויים, ועלו מושים בהר ציון לשפוט את הרשע, והייתה להשם המלוכה. מה שאמרנו אז בשירת הים, צריכים לזכור תמיד, השם ימלוך עולם ועד. איפה עוד מזכירים? בשיר של יום חמישי אנחנו גם מזכירים, עדות ביוסף סמו, בצאתו על ארץ מצרים, שמע עמי והעיד הבך ישראל תשמע לי, לא יהיה בך עזר, לא תשתחווה, אנוכי השם אלוקיך. אומר דוד המלך לעם ישראל, כמו שהיה ביציאת מצרים, הייתי איתכם. תשמע, תהיה איתי, תראה שתנצח. זה כל השיר הזה, שהכל, כל הזכירת יציאת מצרים, היא לא זיכרון היסטורי, אלא זיכרון שיש לו ממשות לחיינו. אני ספרתי, אתם מוזמנים לספור, כמה פעמים כתוב המילה זכירת יציאת מצרים. יציאת מצרים מוזכרת בתורה 50 פעמים, אבל זכירת יציאת מצרים מוזכרת בתורה 7 פעמים, וכל פעם בהקשר של מה אתה עושה עם זה. למשל, התורה אומרת לגבי שחרור העבדים, וזכרת כי עבד היית בארץ מצרים, והפדך השם אלוקיך, על כן אני מצווך את הדבר הזה היום. גם לצדקה כתוב, ושמחת לפני השם אלוקיך, אתה ובנך ובתך ועבדך ועמתך, והלוי אשר בשעריך, והגר והיתום והלמנה אשר בקרבך, וזכרת כי עבד היית בארץ מצרים, ושמרת ועשית את כל החוקים האלה. גם בהמשך למצוות צדקה, לקדשכך ופאה כתוב, וזכרת כי עבד היית בארץ במצרים, והפדך השם לקחה משם. על כן אנוכי מצווך לעשות את הדבר. זאת אומרת, כל הזכירת יציאת מצרים שמוזכרת, זה לא המקרים היחידים, על שבת. וזכר, למה אתה צריך לנוח בשבת? לנוח הגר, היתום והאלמנה, שורך וחמוך כבוך, וזכרת כי עבד היית בארץ מצרים. והוציאך השם לקחה משם ביד חזקה ובזרוע נטויה. על כן צווך השם לעשות את יום השבת. וכן על זה הדרך. זאת אומרת, כל פעם שהתורה מזכירה את יציאת מצרים, היא מזכירה אותה לגד תכלית, שתדע לך איך אתה אמור להתנהג. לכן המצווה של זכירת יציאת מצרים היא לא רק בפסח, לא רק בשבת, לא רק בחגים, אלא בכל יום. בכל תפילה, שחרית, ערבית, אנחנו מזכירים יציאת מצרים, שתדע שהשם איתך, תמיד. גם בהתנהגות, התקדשתם והייתם קדושים, וגם בביטחון, אל תפחד. בואו נדבר על זה בהמשך. אנחנו רוצים היום ללמוד קצת, להזכיר הלכות שקשורות לחמץ ומצה. כולכם מכירים את הכל, אף על פי כן יש כמה דברים שאפשר יותר להבין, להעמיק, ללמוד. מה, גם להבין גם את הטעם הפנימי וגם את הצד ההלכתי. אז איסור אכילת חמץ, חמץ זה לא רק איסור של אכילה.
יש כמה איסורים בחמץ. והוא לא אסור רק בפסח עצמו, אלא גם לפני כן. התורה אומרת, הזכרנו את החוזק יד, נכון? כתוב, זכור את היום הזה אשר יצאתם ממצרים בית עבדים, כי בחוזק יד הוציא השם אתכם מזה ולא יאכל חמץ. אני ספרתי, התורה מזהירה לא לאכול חמץ 5 פעמים בכל התורה כולה. כן? זה אחד מהם. איפה יש עוד? כל אחד יש לו סיבה. עוד אחד מקום כתוב, וזבחת פסח להשם אלוקיך, בספר דברים, צאן ובקר, קורבן פסח, לא תאכל עליו חמץ. חכמנו למדו מכאן, שמשעה שמותר להקריב קורבן פסח, אסור לך לאכול חמץ. וזבחת פסח להשם אלוקיך וכו', לא תאכל עליו חמץ. זה לא יכול לבוא ביחד. משעה שאתה יכול להקריב קורבן פסח, מתי אפשר להקריב קורבן פסח? אנחנו יודעים, מחצות יום של יום ערב פסח, נכון? אנחנו קורבן פסח מקריבים בערב פסח אחר חצות, ואוכלים אותו בליל פסח. ערב פסח, זאת אומרת בי"ד, אנחנו שוחטים אותו אחרי הצהריים, צולים אותו וכו', כל ירושלים מלאה בפסחים, בליל הסדר, ליל ט"ו, אנחנו אוכלים את הקורבן פסח, תתארגנו, זה בעזר השם יהיה הלכה למעשה. אז ממתי מותר להקריב קורבן פסח? מחצות היום, אז מחצות היום אסור לאדם לאכול חמץ, כך למדו מההלכה הזאת, ועד כמה זה חמור, זה דין דאורייתא, כשאומר הרמב״ם, כל מי שאוכל בשעה הזאת חמץ, לוקה. חכמים, עשו משמרת למשמרתי, כדי שלא תוכח, אז לא מחכים עד חצות, אלא לוקחים לפני כן, לאיסור אכילה ולאיסור הנאה, כמה שעות קודם לכן, אנחנו, כמו שכתוב בסידורים וזה, ידוע. אבל צריך לדעת שזה איסור תורה, וזה שהתורה אומרת, לא תאכל עליו חמץ, זה בא ללמד עוד משהו. וגם, כתוב פסוק, בשמות, אך ביום הראשון תשביטו שעור מבתיכם, כי כל אוכל חמץ ונחרטה הנפש ההיא מישראל. מיום הראשון עד יום השביעי. מה זה היום הראשון? אך ביום הראשון. אומר הרמב״ם בהלכות חמץ ומצה, היום הראשון הכוונה י"ד. ביום י"ד יש מצווה להשביט את החמץ. זאת אומרת, יש איסור לאכול חמץ מחצות היום, אבל יש עוד מצווה. יש מצוות עשה מן התורה להשביט את החמץ. מה זה להשביט את החמץ? לבדוק אותו, לשרוף אותו, לבטל אותו. ומה היא השבתה הזו האמורה בתורה? אומר הרמב״ם, עיקר ההשבתה שאת אומרת, תשביטו שעור בבתיכם, מה היא? שיבטל החמץ בליבו ויחשוב אותו כאפר. וישים בליבו שאין ברצותו בראש שלך. שכל חמץ שיבשותו הרי הוא כאפר, הוא דבר שאין בו צורך כלל. ליבטיל וליפה, כאפר דערה. לא רוצה אותו בכלל. לא שלי. לא הפקר, אנחנו אומרים, אנחנו לא חשוב בעינינו. זה חשוב לדעת שאדם בראש שלא יכול להחליט, לא רוצה שיהיה לי חמץ. בפועל חכמנו תקנו גם בדיקה. למה? כדי שאם אדם יראה משהו וירצה, רק ירצה, רק שהוא רוצה. זה כבר עבר עליו. אם בראש אתה מבטל, אז בראש אתה גם קונה. אז יש לנו גם את העניין הזה של לבדוק, וגם את העניין של לשרוף, שבכולם אנחנו מוסיפים יותר תוקף למצווה שהתורה ציוותה להשביט, זה כוונה לשרוף את החמץ. ולמה התורה אמרה תשביטו? כתוב, למה תשביטו שעור בתיכם? כי חמץ הוא בשונה מכל דבר אחר, אם אדם לא עליכם יאכל חזיר או יאכל חלב. איזה איסור הוא יעבור? איסור לאו. פה, בשונה מכל איסורי אכילה אחרים, הוא עובר על איסור קראת. תיכול אוכל חמץ ונחרטה הנפש שהיא מישראל. זה קראת. לכן התורה אומרת, אני מזהירה אותך בעזרה חמורה. תכף נראה גם למה. התורה מזהירה בעזרה חמורה. דע לך, זה איסור חמור. זה לא איסור כמו כל האיסורים אחרים. זה איסור קראת. ולכן, אם אדם חלילה, השאיר חמץ בבית, ולא ביטל אותו,
הוא עובר על איסור. כמה זה? כמה הכמות שעליו אדם עובר איסור קראת? כן? מאיזה כמות? הכמות שהתורה אומרת שאיסור חמץ, זה כזית. למרות שאם אדם אכל כלשהו עבר איסור, אבל איסור קראת הוא רק בכזית, ואם אדם אכל, הוא חייב מלכות. תראו כמה זה חמור. האוכל פחות מכזית, מקים אותו מכות בדות דרבנן. לכן התורה אומרת, תיזהר ששבעת ימים שעור לא ייבצא במתכם. מותר לאדם להחזיק בבית שאר איסורים. לא טוב. זאת אומרת, לא טוב לאדם להשאיר בבית שלו טבל. למה? אל תשכן בו עליך אבלה. אדם קנה פירות, כתף פירות שהם טבל, איך שהגיעו הביתה, תעשר אותם. אני זוכר פעם שהייתי ילד, היו קונים פעם בשר לא מוכשר. היום מי קונה בשר לא מוכשר? היום כל אחד שקונה בשר, קונה בשר מוכשר. אני זוכר שאמא קנתה בשר לא מוכשר, אני בתמימות ראיתי את הבשר הלא מוכשר, שמתי אותו במקפיא. אז הרב עליו השלום אמר לי, אסור דבר כזה לעשות. למה? יבוא מישהו ייקח מהמקפיא, לא יודע אם זה מוכשר או לא מוכשר. והתורה אומרת, אל תשן בו עליך אבלה, אל תשים בבית שלך דבר שאפשר להיקשל בו. אל תשים פירות לא מאוסרים, שמבוא מישהו ייקח ויחשוב שזה מאוסר. אז צריך לאסר אותם לפני, יש בבית פירות, תאסר אותם. יש בשר, תכשיר אותו. אתה לא יכול להשאיר בבית שלך דבר שהוא לא ראוי לאכילה, בהנחה שאנשים ידעו. בפסח זה עוד יותר חמור, כי בכל האיסורים האחרים זה איסור לאו. פה מדובר באיסור קראת, ובאיסור קראת זה הרבה יותר חמור. לכן התורה אומרת, שבעת ימים שעור לא ימצא בבתיכם, כי כל אוכל מחמצת ונחרטה הנפש האם מידת ישראל בגר ובאזרח הארץ. מכיוון שמדובר פה באיסור מאוד חמור של קראת. מה זה קראת? השם, חשלום, אדם נחרט משורשו. מי רוצה דבר כזה? אומרת התורה, שעור לא ימצא בבתיכם. ועוד חוזרת התורה ואומרת, כל מחמצת לא תאכל ובכל מה שלא תאכל תאכלו מצות. אמרתי לך, חמש פעמים התורה מזהירה לו לאכול חמץ, להבין כמה זה חמור. החכמים קראו להם סופרים, כי היו סופרים. כל דבר כמה פעמים הופיע בתורה כדי להבין, אם התורה כל כך הרבה במזירה, על הדבר הזה כנראה שהוא דבר מאוד חמור. תכף נראה למה כל כך חמור. לכן אומר הרמב״ם, כל האוכל כזית חמץ בפסח, מתחילת ליל 15, עד סוף יום 1 ו-20 בניסן במזיד, חייב קראת. שנאמר כי כל אוכל חמץ ונחרטה, בשוגג חייב קורבן חטאת, קבועה. אחד האוכל ואחד הממחה ושותהו, כך פוסק הרמב"ם בהלכות חמץ ומצה, והדבר הזה להבין את החומרה של חמץ, כן? אבל מלבד מה שאמרנו, יש שני איסורים. יש איסור של בל ייראה, ויש איסור של בל ימצא. האמת, לא כתוב בתורה בל ייראה ובל ימצא, כתוב אחרת, כן? מצות יאכל את שבעת הימים, ולא ייראה לך חמץ, לא בל ייראה, לא ייראה. ולא יראה לך שעור באוכל גבוליך, זה איסור אחד. ויש את האיסור של, אמרנו, שבעת ימים שעור לא יימצא בבתיכם. מה ההבדל בין לא יימצא ללא ייראה? כן? אז יש לזה באמת, הרמב״ם כותב בהלכות חמץ ומצה, שיש הבדל ביניהם. הפסוק אומר, שעור לא ימצא בבתיכם, ולא יראה כתוב, לא יראה לך חמץ בכל, ולא יראה לך שעור בכל גבוליך. בבתיכם לא ימצא, אבל אם יש למשל לאדם חמץ שהוא לא רואה אותו, שם אותו בתוך קופסה סגורה, האם הוא עבר עליו? האם התורה אומרת לא יראה, זאת אומרת אל תראה, ואם זה במחסן זה בסדר? באה התורה ואמרת לא מספיק שלא ייראה, אלא גם לא ימצא. לא ימצא. צריך גם שלא ייראה וגם שלא ימצא. כן?
אז אם כן, למה התורה חוזרת ואומרת על זה? כי אם למשל אדם יש לו חמץ שלו, שהוא נמצא, של מישהו שולח לו בדואר, נמצא במטוס מארצות הברית לישראל. וזה כבר שלי. או יש לי שתי דירות, אחת בארץ, אחת בארצות הברית. האם אדם עובר על זה? מכיוון שבלא יראה לא כתוב בבתיכם, אלא בכל מקום שיש לך. יש לך מפעל, יש לך בחנות, יש לך במחסן, יש לך בדואר, יש לך באמריקה. יש לך בחללית שנסעה לירח. יש לך חמץ, איפה שיש לך חמץ, בכל מקום שיש לך חמץ, אדם עובר עליו. לא משנה איפה זה נמצא. כן? עצם העובדה שזה קיים, זה כבר איסור. לכן התורה הוציאה את האיסור הזה בשני לשונות, גם בחינת לא ייראה, וגם בחינת לא יימצא. יש שתי איסורים. אם אדם יש לו בבית חמץ, כזית חמץ, עצם העובדה שיש לו כזית חמץ בבית, הוא עובר על בעל ייראה ובעל יימצא. ויש באמת שאלה, בין הראשונים, מה הדין אם אדם יש לו, עשה בדיקת חמץ ולא מצא, ובא אחרי פסח, ואחרי פסח הוא מוצא שיש לו חמץ. האם הוא עבר או לא עבר? זו שאלה. שאלה ושאלה בין הפוסקים. ויש בזה ארבע דעות. התוספות אומר, לא עובר עליו. למה? חיפשת, ניסית, בסדר, עבר. אבל מדברי המגן אברהם מביא בשם הרמב״ם, זה תלוי. אם ידעת, אתה עובר עליו. ואם לא ידעת, לא עובר עליו. בשולחן ערוך הרב כתב, שאם בדק את ביתו כדין, ולא מצא, הוא לא עובר. אבל כל זה, כמו שאני אומר לכם, זה מתי? אם אדם לא ביטל. אבל אם אדם גם בדק וגם ביטל, ואחר כך מצא. אז מהתורה הוא לא עובר. למה? כי ברגע שהוא ביטל, הוא כבר לא עבר עליו מהתורה. מדרבנן הוא בדק, יצא ידי חובה. לכן צריך לזכור את הדבר המרכזי והחשוב לגבי חמץ. עיקר העיקרים שאדם צריך לזכור אותו בערב פסח, מה זה? לבטל. לבטל את החמץ. תגיד, בכל מקום שאתה נמצא, אדם אפילו במילואים, כן? בכל מקום שנמצא, אגיד את נוסח הביטול, תגיד אותו בעברית, תגיד אותו בארמית, תגיד אותו בכל שפה שהיא, אתה מקיים בזה מצוות עשה שמן התורה של תשבית וסור מבתיכם, גם שרפת עוד יותר טוב, גם בדקת עוד יותר טוב, אם אתה יכול, ברור שאדם בבית, זה מה שצריך לעשות, אבל אם אדם לא בבית, קרה מה שקרה, תזכור שעיקר העיקרים של המצווה, זה שאדם משבית את השעור, והוא מחליט שהוא מבוטל ואין לו שום ערך מבחינתו. יש עוד שאלה, מה הדין אם אדם יש לו חמץ שהוא תמון? האם הוא עובר גם על בל ייראה וגם על בל יימצא, או שהוא עובר רק על בל יימצא? שאלה מעניינת, כן? אז הכסף מי שכותב, שאם אדם יש לו חמץ שהוא תמון, אז הוא נמצא, אבל לא רואים אותו. אם הוא יודע עליו, אז הוא עובר על בל יימצא ולא עובר על בל ייראה. יש חולקים עליו, זה הראש, הראש פוסק ואומר שגם עובר עליו על בל ייראה, אומר, אין לכוון שאתה לא תראה. מישהו אחר יכול לראות. זה שאתה לא רואה, זה לא פותר אותך, ואם אדם יש לו חמץ תמון, הוא עובר גם על בל ייראה ובל יימצא. אז שוב, כמו שאמרנו, הדבר הכי משמעותי, זה העובדה שאדם מבטל את החמץ, וברגע שהוא מבטל אותו, אז הוא יוצא ידי חובה. סיפרתי לכם את הסיפור, אני אחזור וספר אותו, שהרב תמיד סיפר על אותו אחד שהיה לו חלקום, ועשה ביטול חמץ כמו שהם בטלים חמץ, והיה לו מחסן שלם מלא חלקום, והוא בא נזכר ואמר לרב ביום שישי, יום ערב חג אחר חצות, אמר נזכרתי שיש לי מחסן חמץ. אמר לו, עשית ביטול חמץ? אמר, עשיתי ביטול חמץ. אומר, ביטלת, זה עיקר המצווה. אמר לו הרב, אבל זה יקר. זה מחסן מלא חלקום, וזה עם קמח, וזה יש בו חמץ, וזה יקר.
וגם אם ביטלתי, אין פי וליבו שווים. הרב התחיל לחפש קולות, אמרו לו, הרב, אני לא רוצה קולות. אני רוצה לקיים את המצווה כתקנה. אמרו לו, כתקנה, לך תשרוף אותו. הלך ההוא, יצא, הוציא את הביאים, הביא פועלים, הוציא את כל החלקום החוצה, שפכו עליו נפט, ונשרף ועלה באש. למה זה? כי באמת, אנחנו אומרים שהעיקר המצווה היא ביטול, אבל כדי שאדם יוכל לבטל, זה צריך להיות אמיתי. אם ביטלת ולבך לא שווה, איזה ביטול? מה יש בזה? צריך שיהיה ביטול אמיתי. לכן כדי שיהיה ביטול אמיתי, אדם צריך לבדוק, לשרוף. בזה הוא ממצא את את הביטול האמיתי. הרמב״ם כותב, אינו לוקה על בעל יראה או בעל ימצא, אלא אם כן קנה חמץ בפסח, או חמצו כדי ש... זאת אומרת, לש בצק. אבל אם היה לו חמץ קודם הפסח, ולא ביירו, עובר עליו בשני לאווים, אבל לא לוקה. למה? כי זה לאו שאין בו מעשה. זאת אומרת, כאשר אדם עושה מעשה, אז הוא לוקה. אבל אם הוא לא עושה מעשה, הוא עובר איסור תורה, אבל הוא לא לוקה. לכן אדם צריך מאוד להיזהר בדבר הזה, בבדיקת חמץ, ותבורכנה אנשים שעושות את כל המאמץ, כדי שלא יהיה שום חמץ בבית. למה אני אומר תבורכנה אנשים? קודם כל מגיע להם ברכה, מתאמצות. אבל יש, הטור מביא מחלוקת, ושואל שאלה, האם איסור מציאת חמץ זה רק בכזית, או אפילו בפחות מכזית? הגמרא במסכת פסחים אומרת, דנה בשאלה, אם האדם יש לו כלי, כלי גדול, שלשים בו בדרך כלל בצק, ובפינה פה יש איזה פור, ובפינה פה יש איזה פור, הוא לא משתמש בו בפסח, כי יש בו פרורי חמץ, כן? אבל השאלה אם הוא עובר עליו איסור של בעל יראה או בעל ימצא או לא. אומרת הגמרא, הכלי, את כל הפירורים האלה, מחבר אותם להיות כזית. אם יש לך בסך הכל בכל הפרורים בתוך כזית, למרות שבכל מקום יש פחות מכזית, אסיר מחבר אותם לכזית. אז הטור שואל, מה הדין אם יש לך בית? יש לך פרור אחד בפינאי ופרור אחד בפינאי. האם הבית מחבר אותה ואתה הופך, אדם, הפרורים האלה מתחברים להיות כזית ועובר על בעל יראה ובעל ימצא? או שלא, כן? והוא הביא את דברי אביב הראש והוא כותב, לא הערכתי לברר. למה לא הערכתי לברר? מכיוון שישראל קדושים הם. וגוררים כל החמץ הנמצא, אפילו כל שהוא, אפילו הדבק בכותלי הבית. תראו סנגוריה שכותב הטור על עם ישראל. ישראל קדושים הם. והם מתאמצים ומנקים ודואגים שלא יישאר שום פרו בכותלי הבית. הוא אומר, במקום שאני אדון בשאלה, הוא אומר, אם הייתי דן בשאלה, הייתי אומר לכם באמת לכאורה, הגמרא דנה לגבי קערה, בקערה יש דיון. וגם זה חידוש. יש אומרים, דווקא אם זה הפרורים מחוברים, ביניהם, זאת אומרת, בצק מחובר, אז הם מתחברים, זה פרור, פרור עולם, אבל יש אומרים, לא, אפילו פרורים בפינה, אם יש כזה, זה מתחבר. אבל כאן הוא אומר אפילו, הוא לא דן בזה, הוא אומר, אשרי עם ישראל, מכיוון שישראל קדושים מהם, והם נזרים שבכל מקום לא יהיה. ובגמרא כתוב, למה ישראל כל כך מהדרים בדבר הזה? אז ידוע מה שכתוב בספרים, שזה סימן ליצר הרע, אבל זה כתוב בגמרא, זה לא צריך לחפש את הראשונים, את הרדב"ז ואחרים. כתוב בגמרא מסכת ברכות. רב אלכסנדרי בתרצלוטה אמר אחי, אחרי תפילתו ביולי רצון, היה מוסיף את הבקשה שלו. ריבון העולמים, גלוי וידוע לפניך שרצוננו לעשות רזולך, באמת, עם ישראל הוא עם צדיק. גם אותם שאתה רואה אותם שהם לא בדיוק, בפנים הם רוצים לעשות את רצונך. ומי מעכב? שיעור שבעיסה ושעבוד גלויות. יהי רצון מלפניך, השם אלוקנו, שתכניע מלפנינו ומאחרינו, ונשובו לעשות חוקי רצונך בלבב שלם. אומר רש"י, מה זה שיעור שבעיסה? שור שבעיסה הכוונה, החמץ שמציס את העיסה, יצר הרע שבלבבנו המחמיצנו.
זאת אומרת, רש"י אומר, לפי מה שאומר רב אלכסנדרי במסכת ברכות, שעור שביצה זה יצר הרע. זאת אומרת, זה סימן ליצר הרע, לכן אנחנו מהדרים, גם אם על פי הלכה, רק בכזית אדם עובר על בעל יראה ובעל ימצא, כמו שאומר הטור, ישראל קדושים הם, ורוצים שלא יהיה בקרבם אפילו לא פרור אחד מיצר הרע, אפילו לא כל, שהוא עושה את כל המאמצים, וכמו שכתוב, אם אדם עושה את המאמץ מבחינתו מלמטה, הקדוש ברוך הוא משפיע עליו שפע גדול מלמעלה. יש עוד הלכה שאני רוצה להזכיר אותה, שהרב עליו השלום היה מהדר בה, וכדי שנבין את ההידור שלו, אז התורה, אמרנו, הזכירה 5 פעמים את איסור אכילת חמץ. אחד מהם זה שהתורה אומרת בפרשת קדש והיה כהביאך, כי ביד חזקה הוציאך השם ממצרים ולא יאכל חמץ. אומרת הגמרא, למה נאמרה הפעם הזאת של איסור אכילת חמץ? שגם אסור בהנאה. מה פירוש אסור בהנאה? אז יש שני ביטויים לאסור בהנאה. אם אדם, כתוב, לקח חמץ שלא ראוי לאכילה, עשה מזה כיסא, יכול לשבת עליו. כן? למה? הוא מצד אחד לא ראוי באכילה, וגם כשאתה יושב עליו ונהנה ממנו, אתה לא נהנה דרך אכילתו. הוא לא נחשב חמץ שראוי לאכילה. אבל חמץ שהוא כן ראוי לאכילה, אז יש בו שאלה. להזכיר, היה פעם שאלה, היום ברוך השם כבר לא קיימת, על חומצת לימון. חומצת לימון זה מרכיב שנמצא בהרבה מאכלים, בהרבה משקעות, ואיך עושים אותו? לוקחים עמילנים, או חיטה, או תירס, או תפוח אדמה, מציסים אותם, או מעבירים אותם תהליך כימי כלשהו, ובסוף יצא לך תבלין שנקרא חומצת לימון, שאיתו אתה יכול להחמיץ, לתת טעם חמוץ, במקום לקנות לימון, שזה יקר, וזה אבקר, וזה נוח, וזמין. והיו כאלה שפסקו ואמרו שמותר להשתמש בחומצת לימון, למה? מכיוון שאפילו אם זה נעשה מחיטים, בתהליך העיבוד שלו, הוא לא ראוי לאכילה בחלק מתהליכי העיבוד. ואם כן, ברגע שהוא לא ראוי לאכילה, באותה שעה כבר פקע ממנו שם חמץ. זה שאחר כך אתה משתמש בו ומשתמש בו בתור תבלין לתוך משקאות ורסק עגבניות ושאר חמוצים וכדומה, זה כבר, הוא כבר לא חמץ. זה שהוא כבר פקע ממנו שם חמץ. אבל דעת הרב עליו השלום, שברגע שאתה מחזיר אותו לשימוש, זה נקרא אח שווה. מה זאת אומרת? נכון, אתה בדעתך ביטלת אותו, אבל כמו בביטול חמץ. אמרנו, איך אתה מבאר את החמץ? אתה מבאר אותו במחשבתך. איך אתה קונה אותו? גם במחשבתך. אז כמו שלגבי מציאות החמץ אצלך בבית, במחשבה אתה מוציא אותו מרשותך, ובמחשבה אתה מחזיר אותו לרשותך, ככה גם כן לגבי חמץ שנאכל. ברגע שאתה מבטל אותו, אתה מוציא אותו מכדי איסור, ברגע שאתה מחשיב אותו, אתה מחזיר אותו לידי חשיבות. ולכן, דעת הרב הייתה שאסור להשתמש בחומצת לימון, וברוך השם היום בארץ כבר לא משתמשים בחומצת לימון שעשויה מחמץ. אבל צריך לדעת את הדבר הזה, שיש את המושג הזה שנקרא של אח שווה. ובאמת, יש עוד דברים של איסורי הנאה. הרב היה מהדר, כמו הגאון מבינה, במה שהגמרא אומרת, שיחה היא כשתייה. ומה פירוש שיחה היא כשתייה? כשאדם שחים אותו, אז נכון אתה לא רואה איך שהוא אוכל, אבל השמן נספג בגופו. ותבוא כמים בקרבו, וכשמן בעצמותיו, שאתה שותה, או שאתה סך, ולכן כתוב שאסור לסוך ביום הכיפורים.
נכון? אחד מחמישה איסורים של יום הכיפורים זה איסור שיחה. והרב היה אומר, יש שגון מבין הכותב, זה נכון לא רק ליום גבי יום כיפור, זה נכון גם ליום חול. האם מותר לאדם לסוך באיסורים של חלב? יש מזה דיון בין הראשונים, האם מותר או האם אסור. הרב היה אומר, אם אנחנו רואים כזאת חומרה שהתורה החמירה באכילת חמץ, אמרה לך שזה שונה מכל הדברים האחרים, שזה איסור קראת. ואמרה לך, לא ייראה ולא יימצא. ואמרה לך, תשביטו שעורים בתיכם. והזהירה אותנו כמה וכמה פעמים, ואתה רואה שהדבר הזה מאוד חמור בעיני הקדוש ברוך הוא. אז אנחנו נקל בדבר שחכמנו אמרו שיחה כשתייה, לכן הרב היה אומר לא להשתמש בכל הסבונים שמכילים בתוכם חמץ. יבורך הרב, הרב שלב, הרב של ירוחם, שהוא נותן את הכשרות למפעלי נקה שבע, נקה, כן? אמר לי שהוא בודק, עבר שם בכל המפעל ובדק והסתכל וראה איזה מוצרים מכילים חמץ, איזה מוצרים לא מכילים חמץ. הוא אומר, אדם מהדר בכל הדברים, חכמינו אמרו שיחה כשתייה, בזה אתה מקל? מה הבעיה? לך לסופרמרקט, תסתכל טוב, כתוב כשר לפסח, לא כשר לפסח, ותשתמש במה שכתוב כשר, מה שלא כתוב כשר, אל תשתמש. מה הבעיה? זה בכל הדברים האחרים אנחנו מהדרים, ובדבר הזה אנחנו נקל. במיוחד שהדבר הזה הוא, שוב, זה איסור תורה. איסור הנאה, שאנחנו אוסרים, איסור הנאה מחמץ בפסח, הוא איסור תורה. אחד הדוגמאות שתמיד מזכירים לאיסור הנאה בפסח, זה חלב שנחלב בפסח עצמו. על פי הלכה, אם פרה אכלה שקצים ורמסים, כן? ו... אכלה אורלה, אכלה טבל, אכלה בשבת, אכלה באופן של איסור, כן? ונתנה חלב. החלב הזה מותר, למרות שהחלב הזה נוצר מהשקצים והרמסים שהיא אכלה. למה הוא מותר? כי ברגע שהוא עבר עיבוד בתוך גופה של, של הפרה, הוא כבר לא נחשב שקצים ורמסים, הוא מותר באכילה. אז אם פרה אכלה חמץ בפסח, החלב שהיא נותנת הוא לא חמץ. כי הוא כבר עבר את העיבוד, השתנה צורתו, הוא לא תדבר, הוא כבר משהו אחר. הוא לא אותו דבר. אז אם כן, למה אנחנו מקפידים שחלב שיהיה קשר לפסח, שהפרות לא יאכלו חמץ? בגלל איסור הנאה. מה איסור הנאה? שאם הפרות לא יאכלו חמץ בפסח, כן, לא יהיה להם חלב. אז נכון שזה לא, אני לא מסתכל על החמץ שהחלב הוא חמץ, אבל זה איסור הנאה. אתה נהנה מאכילת החמץ. לכן, מקפידים שהפרות לא יאכלו חמץ בפסח, ומקפידים שהחלב יהיה חלב מערב פסח. אבל זה, כל זה למה? מכיוון שאנחנו מחשיבים את איסור הנאה כאיסור תורה. אז לכן אדם צריך מאוד להיזהר בפסח, לא רק שהוא לא יאכל חמץ, אלא שלא יהנה מחמץ. כי ההנאה, איסורה גדול. הזכרנו מקודם את, את מה שהתורה אומרת, לא יאכל חמץ בפרשת קדש ויהיה כביאך. למה אומרת התורה? אקרא לכם את הלשון, לא בעל פה, דברים שבכתב. למה לא יאכל חמץ? כי בחוזק יד, אקרא לכם, הנה. זכור אתם אשר יצאתם ממצרים, מבית עבדים, כי בחוזק יד הוציא השם אתכם מזה, ולא יאכל חמץ. מה הקשר בין חוזק יד לבין לא יאכל חמץ? זה פירוש ששמעתי אותו מהרב מקובר, השם יזכיר, יאריך ימיו טוב ושנותיו ונעימים. מה הקשר בין זה לבין זה? מה הקשר כי בחוזק יד ולא יאכל חמץ? אגב, בדקתי, 15 פעמים התורה מזכירה
את זה שהקדוש הוא הוציא אותנו ממצרים בחוזק יד. טוב, אז מה הקשר בין זה לבין אכילת חמץ? ועוד, בין ה-15 פעמים, מוזכרת החובה להניח תפילין, בגלל שהשם הוציא אותנו ביד חזקה. כך כתוב גם בקדש וגם ביקי ביחה. והיה לך לאות על ידיך זיכרון בינניך, למען תהיה תורת השם בפיך, כי ביד חזקה הוציאך השם ממצרים. ושוב, ויקי ביחה, והיה לאות על ידיך ותוטפות בינניך, כי בחוזק יד הוציאך השם ממצרים. אז מה הקשר בין תפילין לבין חוזק יד? מה זה קשור? התשובה היא, נכון שמדובר על היד החזקה של הקדוש ברוך הוא. אבל כשאנחנו קושרים תפילין על היד שלנו, אנחנו מעבירים את היד החזקה של הקדוש ברוך הוא ליד החזקה שלנו. תגיד, מי אמר לך את זה? אז כך אומרת הגמרא במנחות. וראו כל עמי הארץ כי שם השם נקרא עליך ויראו ממך. כולם מכירים את הגמרא, תניא רב אלעזר הגדול אומר, אלו תפילין שבראש. מה זה תפילין שבראש? כדי שאומות העולם יפחדו ממך, אתה הולך עם תפילין, זאת אומרת, תפילין ששם השם נמצא עליהם, נקרא עליך. ומכיוון שנקרא עליך, וראו כל עמי הארץ, כי שם השם נקרא עליך, ויראו ממך. עוד אומרת הגמרא, התפילין הם עוז, אמר רבי אבין, ברב אדם, הרב יצחק, מניין שהקדוש ברוך הוא מניח תפילין, שנאמר, נשבע השם בימינו ובזרוע עוזו, ואין ימינו לתורה, ואין עוזו לתפילין, שנאמר, שימו לב לפסוק, השם עוז, לעמו, ייתן. זאת אומרת, הקדוש ברוך הוא את העוז שלו, למי הוא נותן אותו? לעמו. איפה הוא נותן אותו לעמו? דרך התפילין. כן? לכן אתה אומר, שהעוז של הקדוש ברוך הוא ניתן לישראל איך? דרך התפילין. לכן באה התורה ואומרת, למה אני מצווה אותך להניח תפילין? כי השם הוציא אותך ביד חזקה, ואת היד החזקה הזאת הוא רוצה לתת לך. שלך תהיה היד החזקה הזאת. איך הקדוש ברוך הוא מעביר לך את החוזק שלו? מוליך לימין משה זרוע תפארתו, אם אתה מניח תפילין, אתה מקבל את הכוח שלו. זה גם מופיע בספר דברים, כתוב, כי תאמר בלבך רבים הגויים האלה ממני, איך אוכל אורישם. יש מלחמה בין החצופים בעזה, עזי פנים, עזות פנים שלהם, לבין הקדושים של העם ישראל. אתה אומר, איך אני יכול איתם? כל העולם יקום אליי. אומרת התורה לא תירא מהם. זכור תזכור את אשר עשה השם אלוקיך לפרעה לכל מצרים. אתה זוכר את היד החזקה? המסות הגדולות אשר ראו עיניך, והאותות והמופתים והיד החזקה, אתה זוכר? והזרוע הנטויה אשר הוציאך השם אלוקיך, כן יעשה השם אלוקיך לכל הימים אשר אתה ראה מפניהם. ולכן מה? אומרת התורה לך אין תפחד. למה אתה מפחד? תגיד, השם יעשה. מה אני? אני מפחד, והוא יעשה. לא חביבי. השם יעשה דרכך. את היד החזקה הוא נותן לך, לכן אתה מפחד. כי שמך הגדול, הגיבור והנורא נקרא עלינו. זאת אומרת, היד החזקה של הקדוש ברוך הוא עוברת אלינו. אז הבנו למה זה בתפילין. איך זה הולך לגבי... איך זה הולך לגבי מצה? מה כתוב, מה זה קשור אכילת מצה ליד החזקה? אז כותב הרב מקובר אומר, אנחנו מכירים מצה מעוד מקום. אנחנו מכירים אכילת מצה ואיסור חמץ מהקורבנות. כל המנחה אשר תקריבו להשם לא תעשה חמץ. כי כל שיעור וכל דבש לא תקטירו ממנו אשה להשם.
את קורבני לחמי, על, על, הלחם של הקדוש ברוך הוא לא חמץ. הלחם של הקדוש ברוך הוא מצא. הוא לא חמץ. אומרים לך, אתה הולך עכשיו להיות כמו כהן. כך כותב החתם סופר בדרשותיו, רש נ"ב, בפסח הקדוש ברוך הוא אומר, אתם כמו כהנים. שהרי בתקופה ההיא, מי שעבד במשכן היו הבחורים. רק אחרי חטא העגל התחפו לכהנים. ובמעמד שקדש לי כל בחור, הקדוש ברוך הוא אומר, בני, בחורי ישראל, אתם הבחורים. לקחתי את הבחורה מהמצרים, העברתי לכם. נכון? אז אתם כמו כהנים. אז תאכלו אתם את הקורבנות כמו הכהנים. וכך אומרת הגמרא במסכת פסחים, באי רב זרע. אומר, כל קורבן פסח, אנחנו יודעים, שכשמקריבים אותו במקדש או במשכן, היו מזים את הדם על המזבח, היו בני ישראל אוכלים את הקורבן פסח, ואת האמורים היו מעלים על המזבח, נכון? זאת אומרת, כשיצאו ממצרים, איפה היה המזבח? איפה יזו את הדם? איפה יקרו את האמורים? אומרת הגמרא, אמר רב יוסף, תנא רב יוסף, שלוש מזבחות היו במצרים. איפה השלוש מזבחות היו במצרים? על המשקוף, על שתי המזוזות. הבית שלהם היה כמו מזבח. במקום לעזות דם על המזבח, היו מזים על הבית שלהם, על המשקוף, על המזוזות. ואיפה הקריבו את האמורים? בא רב זרע, אמורי פסח מצרים, איכן הקטירינו? אמר לאביי, אומן למלן דלאב שוויסקי אבוד. עשו מזה אוכל טעים. זאת אומרת, שהם כמו מזבח, הבית שלהם כמו מזבח, הם כמו מזבח, הם כמו כהנים, הם אוכלים את את הקורבן. וזה שהגמרא אומרת שהמצות שעם ישראל אכל, כתוב שהם אכלו אותם מיציאת מצרים עד תתוו לחודש יער, חודש שלם, 30 יום. וישם את בצקות הר המחמץ, משארותם צורות בשימתם על שכמם, 30 יום אכלו את המצות האלה. אומרת הגמרא, המצות האלה שאכלו אותם 30 יום, טעמו בהם טעמן. ולכן התורה אומרת, ובני ישראל אכלו את המן 40 שנה, מקשה, איך 40 שנה? הרי התחילו ב-15 באייר, וסיימו בזין באדר, אז חסר לך איזה חודשיים באמצע. אדר, ניסן, אייר, איפה זה? אז הגמרא אומרת, מזין, אייר, עד שנכנסו לארץ, אכלו את מאמן שנשאר בכלהם. ומי תתוו ניסן עד תתוו אייר, כשיצאו ממצרים המצות שהם אכלו, טעמו בהם טעמן. והגמרא אומרת, על המן במסכת יום הלחם אבירים אכל איש, זה לחם שמלאכי השרת אוכלים אותו. כך אומר רבי עקיבא. זאת אומרת, הם אכלו לחם שמלאכי השרת. לחם שמביאים אותו לקדוש ברוך הוא, קורבני לחמי לישי. במקום שזה יוקרב לקדוש ברוך הוא על המזבח, במקום שיעזו על המזבח, מזים על המזוזות ועל המשקוף. במקום שיקטירו את האמורים על המזבח, הם אוכלים אותם על השולחן שלהם. במקום שהכהנים יאכלו את זה, את המנחות, הם אוכלים אותם. לכן הם אוכלים את זה כמו קורבן. אם קורבן לא אוכלים אותו חמץ, אז המצות שלהם לא יהיו חמץ. אם קורבן אוכלים אותו מצה, אז המצות שלהם יהיו כמו קורבן. זאת אומרת, אנחנו בפסח אוכלים את הלחם של
עליו נאמר קורבני לחמי לישי. אם אתה אומר כל השנה כולה שולחנו של אדם כמו המזבח, פסח הכי מזבח שבעולם. לכן יש מצווה מיוחדת בפסח, שהשולחן של האדם יהיה מסודר ומוכן, בכלים נעים ובכוסות נעים, וכל הכלים הנעים צריך לשים אותם לשולחן במיוחד בפסח. למה? פשט הוא בני חורין. אבל יש לנו כעת עוד פשט. אם יש יום מיוחד בשנה שנאמר עליו, ששולחנו של אדם הוא כמו המזבח, זה פסח, שאתה אוכל את הקורבני לחמי, אתה אוכל לחם כמו מנחות, ואתה אוכל בשר כמו קורבנות, ואתה מתנהג כמו כהן, איזה זכות, איזה זכות. ואתה אוכל מצות שנאמר להם שהם כמו הלחם של, של המלאכים, לחם אבירים אכל איש, שיש להם טעם מן. אשרנו, הלוואי נזכה לחוש את ה... אבל זה לא רק זה, אז אם כן הבנו עכשיו. אם אומר הקדוש ברוך הוא, אני נותן לך לא רק את הכוח שלי דרך התפילין שאתה מניח בידך, אני נותן לך לאכול מהאוכל שאני נותן למלאכים שלי. אני נותן לך לאכול מהאוכל שהוא הקורבנות שמקריבים על המזבח. אני משתף אותך בסעודה שלי. איזה זכות, אה? לכן התורה כל כך מהדרת ואומרת, כמה הדבר הזה חשוב שנאכל בפסח רק כשר ולא נאכל חמץ, כי זה השייכות שלנו מהקדוש ברוך הוא, בני בכורי ישראל, אתם נחשבים עכשיו בנים שלי. מאיפה אדם נותן לבנים שלו לאכול? ממה שהוא מכין לעצמו. אומר הקדוש ברוך הוא, ניתן לכם לאכול ממה שהכנתי לעצמי. איזה זכות, איזה מעלה, איך אדם יכול את הנושא הזה לא להיזהר בו. יש עוד כמה הלכות שקשורות לחמץ. אומר השולחן ערוך, כתוב בגמרא, מופיע בשולחן ערוך, הפת שיפשה ונפסלה מלאכול כלב, אינו חייב לבאר. למה לא חייב לבאר? מכיוון שהיא לא נחשבת אכילה. אחד ההלכות שתמיד צריך לזכור, שהרב תמיד מזכיר אותם, מה זה לא ראוי לאכילת כלב? אז מישהו אומר לפעמים, נגיד משחת שיניים, לא ראוי לאכילת כלב, ראית פעם לכלב מצחצח שיניים? לא. אז אם כן, אין צורך להקפיד שהמשחת שיניים תהיה בהכשר לפסח. אבל כל אחד מבין שיש פה איזה בג במחשבה הזאת. מה הכוונה לא ראוי לאכילת? יש איזה דין בכלב? לא. יש דין בחשיבות. אתה אומר, לא ראוי לאכילת כלב, כנראה הוא לא חשוב. אז אם יש לך משחת שיניים, שבאמת החומר הבסיסי שלה זה סיד, אבל יש שם טעמים, שהטעמים שנמצאים שם, הם טעמים שמשקיעים מהם הרבה כסף. הרי המשחת שיניים עצמה עולה אחת 10 אגורות. אתה קונה אותה ב10 שקל, למה? לא יודע כמה זה עולה. אבל אתה קונה אותה במחיר יקר, למה? לא בגלל החומר. החומר עצמו הוא הדבר הכי זול שבעולם. של הטעם הזה, והטעם ההוא, והצבע הזה, והצבע ההוא, על זה אתה משלם כסף. ועל הפרסום אתה משלם כסף. ועל האריזה אתה משלם כסף. הטעמים חשובים. אם שמו טעמים שהם חמץ, נכון שהכלב לא חשוב לו, אבל לך זה חשוב. אתה משלם על זה כסף. אז אם לך זה חשוב, זה של הכלב זה לא חשוב, זה לא הופך את זה להיות חסר משמעות. עוד הלכה שקשורה לזה, כשאדם שורף חמץ בפסח, בערב פסח, אז כתוב, אני זוכר שהרב היה מזהיר אותנו, הוא היה אומר, תשימו לב שאתם שורפים את החמץ, שזה מצוות תשביטו, חלק מצוות תשביטו, שיהיה שרוף גם מבפנים. זאת אומרת, אם אדם לקח כיכר לחם, לקח מדורה, שם את הכיכר בתוך המדורה, המדורה בוערת, הכל נראה שחור, פיח, הולך הביתה.
והנה, קיימתי את המצווה, שרפתי את החמץ. אבל באמת הוא לא שרף את החמץ, למה? יבוא כלב, ינשוך בכיכר הלחם הזאת, בפנים, עדיין הלחם ראוי לאכילה, אפילו חם וטעים. אז הוא לא קיים את המצווה. כדי שאדם יוכל לקיים את המצווה של שריפת חמץ, של תשבית וסיור לבתיכם, הוא צריך לדאוג שלפני שהוא שורף אותו, הוא פורס אותו לפרוסות, או הרב היה אומר, יש דרך יותר פשוטה. אם אתה זורק את החמץ מלפני פסח, זאת אומרת, אם אתה צריך לשרוף את החמץ ביום י' בבוקר, ומצאת שיש לך בבית ארגז בסקוויטים, אתה יכול לילה קודם לזרוק אותו בפח. אין מצווה לשרוף דווקא. תשאיר לך 10 פטוטים לשרוף, פטיט אחד תשרוף, פרוסה אחת תשרוף, תדע שהשרפה ששרפת, בזה אתה באמת השבטת אותה לגמרי, ויש לך כמות גדולה, אתה יכול לזרוק אותו לפני כן. אין, אתה לא חייב כל מה שמצאת בבדיקת חמץ לשרוף למחרת הבוקר. מצאת 3 ארגזים של ביסקוויטים, תזרוק 2.5, חצי תשרוף. תזרוק את הכל חוץ מביסקוויט אחד, אותו תשרוף. אבל תזרוק אותו לא בבוקר, אלא בערב קודם. למה תזרוק אותו בערב קודם? מכיוון שבסופו של דבר אתה שם את זה בתוך הכלים של העירייה, מי יזכה בזה? אם אתה זרוק אותו בערב, יפנו אותו כבר, יגיע לפח האשפה, זה לאף אחד לא חשוב, זה כבר התערבב עם פסולת, כבר לא שווה כלום. לכן עדיף לזרוק אותה, את החמץ בערב קודם, וכשאתה שורף בבוקר, תשרוף אותו לגמרי שבאמת לא יהיה ראוי לאכילת כלב. תשאיר אותו בחתיכות קטנות, שאז אם תשרוף אותו, הוא ישרוף גם מבחוץ וגם מבפנים. שאם לא כן, לא קיימת את מצוות השבתת חמץ בערב פסח. וכמו שאמרנו, כשאומרים בשם האריזה שכל מי שנזהר במשהו חמץ בפסח, הקדוש ברוך הוא מסייע בידו, ונסער מיצר רע כל השנה כולה. אם ככה, אנחנו צריכים במיוחד לעשות את ההשתדלות וכל מה שבידינו. ביקשו ממני להזכיר שהשיעור עכשיו הוא מוקדש גם לעילוי נשמת דוד שלמה בן חווה רחל, הבן של הרב מיכי מרק, שנפצע ונהרג היום ונקבר היום, רוח השם תנחנו בגן עדן, וכן שמעון בן סלם וסדה שנפל בקרב, שהקדוש ברוך הוא יזכה אותם לקום בתחיית המתים. יהי רצון שהקדוש ברוך הוא יקיים בנו, כמו שנגאלנו בניסן, כך נגאל בניסן, בניסן נגאלו, בניסן עתידים לגאל. יהי רצון שנזכה כולנו לגאולה שלמה במהרה בימינו, אמן ואמן. רבי חנינה בן הקשה אומר, רצה הקדוש ברוך הוא זכות ישראל, לפיכך הרבה להם תורה ומצוות שנאמר, רק דבר חפץ למען צדקו יגדיל תורה ויאדיר, יתגדל ויתגדל. Let's go.